אני רציתי גם כן לבוא, להשתתף, להיות איתכם, אבל אני לא יכול בגלל התחייבויות קודמות. ארץ ישראל חשובה לנו. כל רגב אדמה בארץ ישראל, הכל חשוב לנו. אנחנו יודעים, ארץ ישראל שייכת לעם ישראל, ואנחנו צריכים לשאוף כל הזמן לראות איך אנחנו חוזרים ומיישבים את הארץ המדהימה שלנו. אנחנו זכינו להיות בדור של גאולה, זכינו לראות דברים שאבותינו רק חלמו עליהם. הראייה הזאת, חלום הגאולה, חזון הגאולה, דוחף אותנו כל הזמן להמשיך, לפתח, לשכלל את ארץ ישראל. יש נוער נפלא שעושה המון בשביל המטרה הזאת. יש עוד הרבה אנשים נפלאים שעושים הרבה בשביל המטרה הזאת. נוער גבעות יקר, אנחנו אוהבים אתכם. אנחנו מאמינים בנשמה הגדולה שלכם. והציבור היקר, אני מאמין שדווקא מתוך חיבור, דווקא ביחד, אפשר ללכת בדרכים שאנחנו נרגיש שהם דרכים עם המון עוצמה, אבל דרכים מדויקות שיכולות להוביל בצורה שאנחנו מאמינים בה, ובעזרת השם שנצליח מתוך אהבה וחיבור לראות טוב, להגדיל גם את אהבת ישראל, גם לראות איך הנוער שלנו מצליח לפרוח ולעלות ולעשות דברים טובים, וגם בעזרת השם להמשיך ליישב את ארץ ישראל, את הארץ הקדושה שלנו, שנזכה להמשיך לראות בתהליך גאולתנו במהרה בימינו אמן.